שלום, ברוכים הבאים לשעת רצון לריפוי ולהגשמה. אני גליה מימרן. בסרטון הזה נראה איך אפשר להתגבר על דחיינות. למען האמת, הצעד הראשון שכדאי לעשות כשרוצים להתגבר על דחיינות זה להיפרד לשלום מהמילה הזאת, דחיינות. ועל הדרך אפשר גם עם הבדודה שלה, העצלנות. כי הדחיינות וגם העצלנות הם בעצם סוג של סיפורי כיסוי. הם לא מספרים לנו באמת מה הסיבה שבגללה אנחנו לא עושים דברים. זה בעיקר רק איזה סוג של ביקורת עצמית, הלקאה עצמית, על זה שאנחנו לא עושים. אבל כדי שנוכל באמת לעשות את הדברים, אנחנו צריכים קצת יותר להתקרב ולהבין למה אנחנו לא עושים את זה, ואת זה ככה לשחרר ולנקות, ואז יהיו לנו את הכוחות ואת האנרגיה לעשות את מה שאנחנו רוצים. אז אם יש משהו שאנחנו רוצים אותו כבר זמן מה, זה יכול להיות שבוע, חודש, לפעמים אפילו כמה שנים, וזה לא קורה, אנחנו לא עושים את זה. זה יכול להיות איזשהו שינוי בקריירה, או זה יכול להיות מוצר או שירות חדש בעסק שלנו. זה יכול להיות אפילו איזושהי פינה בבית שהיא מבולגנת ואנחנו לא מסדרים אותה כבר הרבה זמן. או להתחיל להתעמל, או להפסיק לאכול סוכר. זה יכול להיות כל מיני דברים שאנחנו לא מצליחים לעשות. מתחילים ומפסיקים, לא מצליחים להתמיד. ולמה בעצם זה קורה? אז מצד אחד יש משהו בדברים האלה שמאוד מאוד מושך אותנו, לכן אנחנו רוצים אותם. אבל מצד שני, כנראה שיש בהם משהו שדוחה אותנו, לכן אנחנו דוחים שוב ושוב ושוב לעשות את זה. מה זה יכול להיות הדברים האלה שבעצם מונעים מאיתנו לעשות או להפסיק את מה שאנחנו רוצים? זה יכול להיות הרבה פעמים איזשהו סוג של פחד. זה יכול להיות פחד מלהיכשל, מלהצליח לעשות את זה, פחד להיכשל מלא להצליח להתמיד. זה יכול להיות גם פחד מלהצליח, כן, כי אם אנחנו נצליח לעשות את מה שאנחנו רוצים, אז נגיד אם יש לי את אותו מוצר חדש שאני רוצה בעסק. אם אני אצליח לעשות אותו, זה אומר גם שאני אצטרך אחר כך לשווק אותו ולמכור אותו, ולא בא לי לעשות את זה. או אם אני אסדר את אותה פינה בבית, פתאום יגמרו לי התירוצים לעשות כל מיני דברים שתכננתי לעשות במקום הזה, אבל אני לא יכולה כי יש שם בלגן. אז הרבה פעמים יש שם כל מיני רכשים מתחת לפני השטח שהם משפיעים על זה אם אנחנו עושים דברים או לא. וזה יכול להיות שאנחנו גם פשוט בעמוסים מדי, מוצפים מדי, בשביל להתחיל לעשות עוד משהו חדש. גם ככה יש את כל ענייני הבית, עבודה, משפחה, ילדים, הורים, בריאות, הכל ביחד. לא תמיד יש לנו את המשאבים, את האנרגיה, להתחיל עכשיו לעשות עוד משהו חדש. ואז אנחנו מתחילים, ואולי מפסיקים, ונותנים לעצמנו בראש שאין לנו משמעת עצמית ואין לנו כוח רצון. אבל זה בדיוק העניין, שהכוח רצון דורש מאיתנו כוחות, דורש משאבים. ואם כל הזמן ברקע פועלים כל מיני דברים כמו פחדים, כמו פחד, כמו לחץ, כמו עומס, כמו תסכול בנוגע למה שאנחנו רוצים לעשות, אז בעצם אלה גוזלים את האנרגיה שלנו ולא משאירים לנו כוחות ואנרגיה לעשות ולהתמיד במה שאנחנו רוצים. אז מה שאנחנו נעשה בסרטון הזה, נעשה סשן של EFT, Emotional Freedom Technique, שיוריד את כל הכוחות האלה שגוזלים מאיתנו כוחות, כל הלחץ והפחד, התסכול, כל מה שיש שם, ואז כשנוריד אותם, בעצם יתפנו לנו כוחות, תתפנה לנו אנרגיה לעשות את מה שאנחנו באמת רוצים. עכשיו ככה, ממש בקצרה, למי שלא מכיר EFT, בסשן של EFT אנחנו מתופפים על כל מיני נקודות, שזה מפעיל את האמיגדלה במוח שלנו, שזה המרכז שאחראי על הפעלת סירנות החירום בפנים, שזה אומר לנו בעצם שאנחנו במקום מסוכן, שצריך לפחד, שצריך להיזהר. וכשאנחנו מתופפים, אנחנו בעצם מלמדים את הגוף, את המערכת, שאין סכנה אמיתית, שאין באמת מה לפחד או להיות בלחץ או להרגיש מוצפים. וככה מתפנים לנו כוחות לעשות את מה שאנחנו באמת רוצים. אז הנקודות שאנחנו מתופפים עליהן, אני אראה אותן. הנקודה הראשונה זה כאן, נקודת הקראטה, שאנחנו מתחילים איתה. אחר כך הנקודה כאן, בתחילת הגבה, בצד של העין, מתחת לעין, מתחת לאף, בשקע של הסנטר, כאן מתחת לעצמות הבריח,
מתחת לבית שכי, בקו של החזייה, למי שיש, ועל הקודקוד. לא צריך לזכור את זה, פשוט להסתכל ולחזור אחריי. ואין חשיבות גם אם מתופפים בימין או בשמאל או בשני הצדדים, מה שנוח לכם. אז עכשיו בואו ניקח רגע דקה, ושכל אחד יחשוב, כל אחד ואחת יחשבו, על איזשהו משהו שהם רוצים לעשות אותו כבר כמה זמן, ולא מצליחים. זה נדחה ונדחה ונדחה. תנסו לחשוב ככה על משהו כמה שיותר ספציפי, לא איזה נושא על של בריאות או עבודה, או נגיד אני רוצה להתאמן 3 פעמים בשבוע. אני רוצה להפסיק לאכול סוכר לחודש הקרוב. אני רוצה לסדר את הפינה הזאת במטבח בשבוע הקרוב. לחשוב על איזשהו משהו ספציפי, ממש ככה לדמיין אותו, ואז גם לראות מה הקולות שעולים בנו שאומרים לנו שלמה זה לא יכול לקרות. ככה לשים לב מה אנחנו מרגישים שאנחנו חושבים על לעשות על זה. אם עולה איזשהו לחץ, איזושהי חרדה, איזשהו תסכול, ייאוש, עומס. ככה לתת לעצמנו רגע, אפשר אפילו לעצור את הסרטון לרגע, ולתת לעצמנו להרגיש את מה שאנחנו מרגישים כשאנחנו חושבים על לעשות את הדבר הזה. שאין סיכוי שנצליח, שכבר ניסינו 1,000 פעמים, ולמה שהפעם יהיה שונה. לתת לכל הג'יפה לעלות, זה טוב שנעלה אותה, כי אנחנו ננקה אותה עוד מעט. אז עכשיו ככה, אחרי שיש לנו בראש ובגוף את ההרגשה של למה לא, בואו נתחיל בסשן של הטיפוף. טוב, נשימה עמוקה, ונתחיל. למרות שאני לא מצליחה לעשות את זה, אתם יכולים להשלים את הדבר שאותו אתם רוצים לעשות. למרות שאני לא מצליחה לעשות את זה, כבר כל כך הרבה זמן, תחזרו אחריי, זה בסדר להרגיש בטוחה ורגועה. תחזרו אחריי כל פעם. למרות שאני כבר כל כך הרבה זמן רוצה לעשות את זה, ואני דוחה ודוחה ודוחה, כבר נמאס לי. זה בטוח להירגע ולהרגיש בטוחה. למרות שכל כך הרבה זמן אני כבר דוחה את זה, ניסיתי להתחיל ולא הצלחתי, זה בטוח לתת לעצמי להירגע ולנוח. עכשיו נתחיל לתופף. כל כך הרבה פעמים כבר ניסיתי. עכשיו, אם אני אומרת משהו שהוא לא מדויק לכם, תתקנו את זה כשאתם חוזרים אחריי. כל כך הרבה פעמים ניסיתי ולא הצלחתי. כל כך הרבה פעמים ניסיתי ולא הצלחתי להתמיד. אני כבר חושבת שאין סיכוי שאני אצליח לעשות את זה. יותר מדי פעמים החלטתי ולא עשיתי. יותר מדי פעמים החלטתי ולא הצלחתי להתמיד. כל פעם מחדש אותו סיפור. אני רק דוחה ודוחה ודוחה. אני כבר לא מאמינה למילה של עצמי. אני לא מאמינה להחלטות שלי. אני לא סומכת על ההחלטות שלי. אני כל פעם מחליטה להתחיל, ואני לא עומדת בזה. כבר התעייפתי מזה. כל פעם מחדש להחליט ולא לעשות. כל פעם להחליט מחדש ולא להתמיד. כבר כל כך הרבה פעמים ניסיתי, ולא הצלחתי. אז למה שהפעם הזאת תהיה שונה? אני כבר מכירה את עצמי. אני דוחה כמה שאפשר. ואז כבר אין לי כוח בכלל להתחיל. ואין לי כוח להמשיך. אני כבר לא מאמינה למילה של עצמי. אני לא סומכת עליי.
כל כך הרבה פעמים החלטתי להתחיל, כל כך הרבה פעמים החלטתי לעשות את זה, ולא הצלחתי. ודחיתי, ודחיתי, ולא הצלחתי להתמיד. אני כבר לא סומכת על עצמי. אני כבר לא סומכת על המילה שלי. ואולי אני יכולה לזכור שבכל פעם אני עושה את הכי טוב שאני יכולה. אולי יש שם איזה פחד שמונע ממני לעשות את הדברים. אולי זה מפחיד אותי להצליח בזה. אולי זה מפחיד אותי להיכשל בזה. אולי אני מרגישה פשוט עמוסה מדי. יש לי יותר מדי דברים על הראש. אז אני לא מצליחה לעשות את זה. אני לא מצליחה להתמיד בזה. ואולי זה בסדר. אני עושה כל פעם כמיטב יכולתי. אני יכולה לשחרר את הקול הזה שגוער בי כל הזמן. להתחיל לשחרר את הקול הזה שנוזף בי. שאני לא בסדר. שאני לא יכולה לסמוך על עצמי. שאני כזאת דחיינית. אולי אני יכולה להתחיל לשחרר את הקול הזה. לשחרר את הפחד שיש שם. לשחרר את הלחץ. ולהתחיל לסמוך על עצמי. לדעת שאני עושה כמיטב יכולתי. לשחרר את הפחד שאם אני לא אהיה בלחץ, אני לא אעשה כלום. לשחרר את הפחד והלחץ שנמצאים שם. ולהתחיל לסמוך על עצמי. להתחיל להיות בעד עצמי. לשחרר את הפחד ואת הלחץ. ולהתחיל לעשות בלי מאמץ. להיות בעדי. לחזור לסמוך על עצמי. ולהתחיל לעשות בלי מאמץ. כל פעם מה שאני יכולה. לשחרר את הקול שגוער בי כל הזמן. ולהתחיל להיות בעד עצמי. לסמוך על עצמי. לדעת שאני כל פעם עושה כמיטב יכולתי. לסמוך על עצמי. ולעשות כל פעם צעד אחד קדימה. לחזור לסמוך על עצמי. ולהיות בעדי. לעשות בלי מאמץ. הכל בסדר. לקחת נשימה עמוקה. ככה לראות מה התחושות שעולות בכם עכשיו, מה המחשבות שעולות. אולי עולה פתאום איזו מחשבה חדשה, איזשהו רגש חדש. אז אפשר גם עליהם לעשות סשן כזה. ובעיקר לזכור, להזכיר לנו כל פעם מחדש להיות טובים אל עצמנו. זה הדרך הכי מהירה וטובה לאפשר לעצמנו לעשות דברים. אז תודה שהסתכלתם. אני גליה מימרן, וזה היה סרטון על איך להתגבר על דחיינות. או יותר נכון, איך בכלל להיפרד מהמילה הזו, דחיינות. על להתראות.